אנחנו ממשיכים הלאה עם העניין הזה. בימים אלה משרד המשפטים מקדם חוק חדש שאמור לעשות סוף סוף סדר ברולטה הרוסית שנופלת על זוגות שמחליטים להתגרש. עולם המזונות הוא מורכב ומסובך, הוא מפרק כלכלית עשרות אלפי משפחות בשנה, אבל עד שהסדר הזה יעשה, יש מי שמנסה לשרוד את הקיץ הזה בשלום. הנה. ביום שהתגרשתי בעצם הבנתי שאני יוצאת לקראת מלחמת הישרדות עבור בנותיי ועבורי. הבנתי שהיכולת שלי היום לייצר הכנסה ראויה עבור הבנות שלי היא לוקה בחסר עד כדי בלתי אפשרית. נכנסנו לשנתיים של קורונה, בהם גם אני וגם עוד אלפי אמהות מצאו את עצמן בסגר עם הילדים, נמצאות איתם 24/7 ולא יכולות לייצר הכנסה. בתקופת הקורונה נאלצתי לעזוב לשבת עם הילדים בבית, והמצב שלי כלכלי דרדר לי. אתמול אפילו חלב לא היה לי, והנה השכנה אפילו דאגה לי לחלב קצת. אני לא יכולה לסבול שהילדה שלי מבקשת נעליים ואין לי לתת לה. או שאין בגדים לחורף. כן, לא צריך להתאמץ יותר מדי בשביל לשמוע על הסיפורים האלה. משפחות שברגע אחד הכל היה אצלן בסדר, אבל רגע אחרי הגירושין הכל התפרק. כמעט בלתי אפשרי להתקיים ולתת לילדים את מה שהם צריכים. מאוד מאוד קשה. זה הרגע שבו מתחיל הקרב על המזונות, אבל חוק חדש שמתגבש בימים אלה במשרד המשפטים אמור לפתור את הפלונטר לקרוב ל-20,000 משפחות בשנה שמחליטות להתגרש. החוק אמור לעשות סדר עוד לפני הסדר המזונות, ולראשונה לקבוע קריטריונים ברורים עבור החלוקה בין בני הזוג. מה שקורה היום הוא שבכל הליך ואצל כל שופט נפסקים סכומים שונים, ואין לא ודאות ולא אחידות בין בתי המשפט השונים. בפעמים רבות הדבר הזה מאוד מקשה על הסכסוך ובעיקר פוגע בילדים. השופטים עושים בעיקרון כאוות נפשם, המתדיינים מגיעים לחוסר יציבות וחוסר ידיעה למה הולך לקרות בפסיקת המזונות, זה מאוד מאוד תלוי שופט. אני יודעת איזה מזונות ייפסקו ללקוחות שלי לפי השופטים שמצוותים לי להליך, וזה לא אמור להיות כך. התזכיר החדש שפרסם שר המשפטים עושה סדר. למעשה אנחנו קובעים לראשונה באופן תקדימי את אופן חלוקת האחריות בין הצדדים. אבל מה עושות ועושים מי שנמצאים כבר עמוק בתוך הגירושים ולא מקבלים את חלקם במזונות? תוסיפו לזה את הקיץ והעלויות הכרוכות בו ותבינו עד כמה הקושי הזה מועצם. אני גרושה 7 שנים עם 4 ילדים. מגדלת אותם לבד לחלוטין, לא מקבלת מזונות. אני לא יוכל להרשות להם להיות באיזושהי מסגרת בקיץ, כי זה גם מאוד מאוד יקר. הייתי רוצה להיות איתם בקיץ, לקחת איתם כמה ימים ולהיות איתם, אבל אני לא יכולה. זה מאוד מאוד עצוב. הקיץ באמת מגיע, וההוצאות באמת הולכות וגדלות. יש קייטנות, יש חופשות, הילדים נמצאים מחוץ למסגרות, וזה עניין שמכביד גם על אמהות וגם על אבות. דווקא לנשים יש יותר פתרונות מאשר לגברים. כי אישה שלא שילמו לידיה את המזונות שנפסקו או שהוסכמו עליהם, יכולה לפנות ללשכת ההוצאה לפועל. היא מבקשת המסלול המהיר של המזונות, ולשכת ההוצאה לפועל מתפעלת לה את התיק, לרבות העיקולים וגבייה בפועל. לגברים לעומת זאת, אין את האפשרות להתמודד עם זה, אלא לקיים את ההחלטות ולנסות להתמודד עם החודשים האלה. לשכות הוצאה לפועל הם בעומס מטורף, הם לא מצליחות לעמוד בנטל של האבות המשתמטים, וזה משאיר אותנו במצב של לופ נצחי מהישרדות לעוני וחוזר חלילה. ובינתיים בתוך המציאות המורכבת הזאת יש מי שמחליטים שלא לחכות. אלדר בן עמי החליטה לעשות מעשה. הקמתי את קבוצת סופש עם אמא במטרה לייצר איזשהו שינוי תפיסה גורף עבור אמהות שמגדלות ילדים לבד, שנתקלות בקושי אמיתי, כלכלי, לנוכח אוזלת ידה של המדינה, שיוכלו להתאגד יחד ולהפוך את הכוח שלהם לכוח צרכני, שישפיע על גופים וארגונים וחברות, בכדי להעניק לנו הטבות של שירותים ומוצרים, לקבל חוגים, שיעורים פרטיים, ביגוד מותאם לעונה.
הצלחנו להוזיל את עלויות הנופשים בקיץ הזה עבור הרכבים של אמהות עם ילדים בכמעט 30% לנופש, מה שמאפשר לכל כך הרבה אמהות עם ילדים לנפוש בפעם הראשונה מאז הגירושים. אם כולנו מתאחדות מחר בבוקר, אנחנו מועדון הצרכנות השני בגודלו אחרי ההסתדרות. זה כוח אדיר, וביום שנפנים את זה, לא נצטרך טובות ועזרה כלכלית מאף אחד. עם כל זה שאני עובדת כל יום, זה לא מספיק. מאוד קשה. הנה מה שאמרו לנו מרשות האכיפה והגבייה, לא ברורה האמירה ביחס להוצאה לפועל. לא קיים עומס בפתיחת תיקי מזונות, למעלה מ-80% מתיקי המזונות בהוצאה לפועל נפתחים במסלול המזונות, שהוקם עוד בשנת 2014. ככל שישנה טענה, במקרה ספציפי ניתן לפנות אלינו וננסה לסייע. זהו, עד כאן בעניין הזה.